הטוויטר של הרב לייטמן. כבר היינו מחוברים, אך עברנו שבירה, בכדי לבנות את הקשר הזה עכשיו בעצמנו. כל השבירות הן הכנה למצבנו הנוכחי. בפעם הראשונה אנו מבצעים את פעולת החיבור מעל כל השבירות הקודמות, הבית הראשון והבית השני, בכדי לבנות מקום לקדושה, להשפעה ולאהבה. העולם משתדל לברוח מהרע, אבל עלינו לא רק לברוח אלא להגיע אל הטוב, לבנות יחסים בהם יתגלה הבורא. המשבר של היום הוא הזדמנות לבנייה חדשה, לארגון רשת קשר כזו שתהפוך לכלי בו יתגלה הבורא. הסתירה תמונה בתוכנו, כיוון שקיימות בנו שתי תכונות הפוכות. השורש שלנו מגיע מהבורא, וכל האגואיזם הוא צורה הפוכה מהבורא. אנחנו נמצאים בין שני הפכים האלו ומשתדלים לחברם, אולם החיבור הזה הוא דרך ההתנגשות.